הזוהר הקדוש, דף היומי, אנחנו לומדים היום בעזרת השם בזוהר חדש חוקת, עמודים כ"ה עד כ"ז, שיעור מספר 9. אנחנו נמצאים באות פ"ח. וכד יתקריב עד בי יתלבש בהוד והדר, הדר עוד הכתיב, הוד והדר לבשת, ומה הייתה מה? בגין דאי שאתה התגדל בגין דהתחבר בעיר אלוקנו. ועל דקטיב גדלת מאוד, הוד והדר לבשת. בינינו לבושין דהיקר, דפרשת עלי, אמא הילה, בגין כך הדר בשם עיר פאו. אימתי, כד התחבר בי מהיטבל בת מטרד, ועל דה אותך והדרכה ודאי, כי גב נדה נגילה ונשמחה בך. נזכירה דודך מיין. נגיד דודי אמא, דאשקלך ולכולה, ודא ועודך ואדרך ודאי. עוד פי חטא הסולם. וכשקרבה אליו המלכות, נתלבש זירנפין בהוד והדר. זה שכתוב, הוד והדר לבשת. שואל, מהו הטעם? ומשום שבאותה שעה, נתגדל כיוון שנתחבר בעיר אלוקנו שהיא המלכות. כבר למדנו שהחיבור בין זירנפין ומלכות נותנת, החיבור הזה נותן את הכוח לשניהם, גם לזירנפין וגם למלכות. ופה מדברים איתנו על מצב של הוד והדר לבשת, שזה חיבור. ועל כן כתוב, גדלת מאוד, שיש פה גדולה, הוד והדר לבשת. דהיינו בלבושי יקר אלו, שפרסה עליו אמא הילה שהיא בינה. משום זה כתוב, הדר בשם עיר פאו. מתי נקרא זירנפין הדר? מתי יש לו את ההדר הזה? הוא, כשמתחברת בו מהיטבל בת מטרד, שהיא מבחינת המלכות. שזה בעולם הצילות, שזה נקרא גם המלך השמיני. שאחרי שנזדקחו בעולם הניקודים, בחינה א', אז בחינת שורש הייתה תמונה תוך בחינה א', היא נקראת מיטבל בת מטרד. ועל כן הודך והדרכה, ודאי. כן זהו הפסוק שבשיר השירים, נגילה ונשמחה בך, נזכירה דודך מיין. יין הוא המשכה של אמא, שהשקע אותך ולכל, וזהו הודך והדרכה ודאי. מסביר לנו בעל הסולם, פירוש. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. חגור חרבך על ירך פירושו. אותה החרב המחלה את הרשעים, כמו שלמדנו באות הקודמת, שעושה פירוד, העושים פירוד, הרשעים עושים פירוד בין זירנפין ולמלכות. ולמדנו שהחרב היא כריתת הרשעים. היא מחלה את מה שמפריע למלכות, וכריתת הרשעים, דהיינו מסך דחיריק, מקרב את המלכות לבעלה. וזוהי משיכת השכינה לזיווג. ואין זירנפין מקבל הערת חוכמה לעצמו. למה? זירנפין, הטבע שלו הוא טבע של חסדים. מה שהוא מקבל הערת חוכמה, זה מצד הנהי שלו. והרי למדנו שמלכות, היא מקבלת את נסירת
התנאי של זעיר אנפין, והבחינה של מחזה ולמטה היא כנגד המלכות. ולמדנו שזעיר אנפין מחזה הוא למעלה, מבחינת חסדים מכוסים, שזה עיקר זעיר אנפין, ומחזה הוא למטה, מבחינת המלכות. לכן אומר לנו שזעיר אנפין, אם הוא מקבל הארת חוכמה, זה לא בשבילו, אלא בשביל המלכות. לכן, הוא לא מקבל חוץ משעה שהוא בזיווג עם המלכות, שבה במלכות מתגלה החוכמה. אז הוא נכלל ממנה בהארת חוכמה. ונעשה גדול, דהיינו במוחין, לגדלות. גדלות הכוונה פה, גדלות לחוכמה. וזה שכותב אחד, התגריב עד בי, התלבש בעוד ועדה. אחרי שהייתה קרבה ביניהם, בין זעיר אנפין למלכות, אז הוא נתלבש בהוד והדר, בלבושי מלכות, בלבושים זרקים, שהם הארת חוכמה. ומה הייתה מה? למה זה קורה? בגין די שעתה, בגלל שבזמן ההוא, התגדל, נגדל, נהיה גדול. למה? בגין די התחבר בעיר אלוקנו, כיוון שהתחבר בעיר אלוקנו. כבר אמרנו שעיר אלוקנו נקראת המלכות. כי בהיותו בפני עצמו, כמו שאמרנו, בחסדים מכוסים, ואינו מתגדל בחוכמה, אלא כשמתחבר עם המלכות הנקראת עיר אלוקנו, וזה שכתוב ועל דה ועל זה, הודך והדרכה ודאי. שעל כן, אחר שאומר חגור חרבך על ירך גיבור, שמה למדנו שירך זה בחינת הנהי, והחרב זה מסך דחריק, שזה נבחן למשיכה אל הזיווג. הוא מסיים, הודך והדרכה, כי הזיווג הוא הודו והדרו של זעיר אנפין, שזה הגדלות שקיבל כתוצאה מהזיווג איתה, שאז מקבל להארת חוכמה הנקראים הוד והדר. עוד פייטת. עוד פייטת. והדרכה הצלח רחב על דבר אמת בענווה הצדק. לקבל דע שחורה אני ונבע. וקדמי תקד התקריית חרב למידן אלמה, התקרה שחורה ודאי. ואש תקד התקריבת לאלה בענווה, התקרה נעבה. נעבה ודאי בחולה, בנות ירושלים, מינו תריסר חבע נילאין, רב רבן דייקו נחה וכולו בשלימו. על דאבו אשתה בגלותה כעולה כדר, התעדרו אינו נשתה כיריות של עומו ודאי. והדרכה צלח רחב על דבר אמת וענווה צדק. אז כבר למדנו שענווה וצדק הם מבחינת מלכות. מחזה הוא למעלה ומחזה הוא למטה, שענווה זה בחינת לאה וצדק זו בחינת רחל. אז אומר, כנגד זהו הפסוק שבשיר השירים, שחורה אני ונעבה. כי בתחילה כשהמלכות נקראת חרב, לדון העולם, שנקראת מלכות שמיים, שבאה ודנה את העולם עם אותה תכלית שהיא אומרת כך צריך להיות, אז זה בא כדין על העולם, אז היא נקראת שחורה ודאי. ועתה כשנתקרבה למעלה לזעיר אנפין בענווה, דיינו בנסתר, היא נקראת נעבה, נעבה היא ודאי בכל. בנות ירושלים, כתוב שחורה אני ונעבה בנות ירושלים. אז בנות ירושלים אלו י' ב' חיות גדולות עליונות שבמלכות הנקראת כך. שהן נמשכות מי' ב' בחינות שבזעיר אנפין. שזה סוד המסכים האלכסונים בצמצום ב'. הן נקראות כך
הם ג' קווים שבכל אחד נכנסת גבורה, תפארת ומלכות שבזיר אפי. שעושות ג' קווים שבכל אחד נכנסת גבורה, תפארת ומלכות שלו. שכולן אין בשלמות. ומשום שאין אתה בגלות, חזרו להיות כאוהלי קידר, בשחרות. זה היה כאשר הוא היה לא בזיווג. אולם אתה, כשחזרה מלכות לזיווג, אז מי אוהלי קידר הם הופכות ליריעות שלמה. כי יריעות שלמה ודאי, הכוונה היא, שהם באים דווקא להשלים את המדרגה. כשהם בפירוד עם אוהלי קידר, כאשר הם בזיווג, הם נקראים יריעות שלמה, שהמלך, שהשלום שלו, שהוא מבחינת יסוד שמחבר בנצח ועוד ונותן את בחינת הזיווג. עוד צעדי. עוד צעדי. ותחה זה כיוון דאיך ארבעה הסתחרת מדין דאב הבא, דאכשרו בני אלמה ובדיו. התעביד הדבר דבר אמת והתחברת באמת, ואמת בענבה. וחודן צדק בחולה וחולה חד. ובואו רואה, כיוון שחרב זו דהיינו המלכות הוחזרה מדין שהיה בה, שבהתחלה הייתה שחורה, וזה היה בחינת דין. למה היא חזרה בה מהדין? כי בני העולם הטיבו מעשיהם. נעשה הדבר, דבר אמת, שנתחברה באמת שהוא זעיר אנפין. שזעיר אנפין נקרא יעקב, מבחינת תיתן אמת ליעקב. ואמת, נתחבר בענווה, שהאמת, מבחינת יעקב, התחבר בלאה, שנקראת ענווה, שהיא מלכות מחזהו למעלה. ואז צדק בכל. ואז המלכות יכולה גם להיות בצדק, כמובן, רק אם יש את בחינת הענווה. וכולם אחד, דיינו דבר אמת וענווה, דבר אמת, הכוונה היא, זעיר אנפין, וענווה לאה וצדק רחל, הם כולם מלכות. אז מה זה דבר אמת? דבר זה מלכות. דבר אמת זה מלכות של אמת. מי זה אמת? זעיר אנפין. אז גם דבר אמת זה מלכות, וענווה למד במלכות. מחזהו למעלה וצדק. מלכות מחזהו למטה, לכן אומר, הם כולם מלכות שבאים לציין את הזיווג עם זעיר אנפין. עוד צעדי א'. עוד צעדי א', סופה ברשע דבר אמת, אמת ברשע דכתיב ראש דברך אמת. רשע דאהו דקרא דברך ספה דדרגים. אמת יקרה. רשע בסופה ענווה צדק בלה פירודה, התקלילו והתחברו בחולה. ענווה רשע צדק סופה עקב ענווה יראת השם. מפרש דבריו. הסוף שהוא המלכות, כשמחוברת בראש שהוא זעיר אנפין, נקרא סוף דבר אמת. אמת שהוא זעיר אנפין, הוא בראש, כי כתוב ראש דברך אמת. אז לכן הוא נקרא בראש ואמת. למדנו כבר שזה זעיר אנפין. ביחד זה נקרא דבר אמת. שפירושו הראש של אותה שנקראת דבריך, שזה מלכות, שהיא סוף המדרגות, נקרא אמת. הראש מחובר בסוף. היינו ענווה, צדק, בלי פירוד. אשר ענווה היא המלכות, שמחזהו למעלה, דזעיר אנפין, הנקראת לאה. וצדק היא המלכות שמחזהו למטה, דזעיר אנפין, הנקראת רחל. שנכללו ונתחברו בכל וכל. ענווה שהיא לאה היא הראש. דהיינו תורת הנסתר. שמחזהו למעלה, שבא בהסתר, שבא בלילה, בחצות לילה. וצדק שהוא רחל, היא באה בגילוי, בגילוי של אהבה, והוא הסוף. כמו שכתוב עקב ענווה,
יראת השם. אשר ענבה היא לאה, ויראת השם, היא רחל, שהיא בעקב לאה. ככה אנחנו רואים שיש קשר בין ענבה וצדק. מישהו גאוותן לא יכול להיות בעל צדק. ענבה מחייבת כדי שאדם יהיה צדק. אם לא, לא יכול להיות בו צדק. צדק מזויף הוא כאשר הוא בא מגאווה ולא מענבה. עוד צדי בית. אולי במקום להגיד, אל תהיה צודק, תהיה חכם, צריך להיות. כלומר, אל תהיה צודק, תהיה ענב. נכון? עוד צדי בית. עוד צדי בית. ותורך נוראות ימיניך עד היעקב, דנטיל טרין חולקין, בגינדי ידבק, בימינה על העלמין. לכתיב, מחשוף הלבן אשר על המקלות. ותורך נוראות ימיניך, זהו יעקב. שהוא תפארת נקרא נורא. נורא מלשון יראה. שלוקח בית חלקים. כי הוא קו אמצעי, הוא תפארת. אז הוא לוקח בית חלקים, מחסד ומגבורה. דיינו שכולל בתוכו בית הקווים. משום שהוא קו אמצעי, שכולל שניהם. והוא משום שנתדבק בימין לעולם. כי זירן בינו תמיד חסדים, בחסדים מכוסים מחוכמה. תמיד הכוונה היא שמצד הטבע הרגיל שלו, כשהוא בזיווג, כבר יש לו הערת חוכמה, אבל באופן רגיל, לפני שהוא בזיווג, שכתוב מחשוף הלבן אשר על המקלות, שזה מה שעשה, יעקב אבינו. למה שם את המחשוף הלבן? כנגד העבודה הזרה שהייתה ללבן. שבמקלות שם את המחשוף הלבן, שזה נקרא חסדים מכוסים. ולבן הוא ימין. דיינו חסדים, שזו הענבה שקיבל מאברהם אבינו, שבחינת ענבה זו היה בו את הכוח להתגבר על עבודה זרה ועל הלבן. ושכרו היה הרבה מאוד על זה. למה? כי הלך בדרך מתוקנת בעולם הצילות. כי התיקון של עולם הצילות הוא שיהיה קודם חסדים מכוסים, רק לאחר מכן חסדים מגולים בחוכמה. עוד צדי גימל. עוד צדי גימל. ובאיש אתה כולה התהדר כיריות שלמה. בגין דסיתא דימינה איתר בעלמא וידע ימינה פשוטה לקבל לדייתבין בתיובתא. דעד אשתא התקדר ובחובי הוא כעולה כדר. ואשתא דאדרין בתיובתא אינון כיריות שלמה. בגין דאברהם איתר בעלמא ימינה דמלכה. ובאותה שעה של זיווג זירן פינו מלכות, חוזר הכל להיות כיריעות שלמה. מה הם היו לפני כן? כאוהלי קדר. משום שצד ימין שהוא חסד נתעורר בעולם. ויד ימין פשוטה לקבל את השבים בתשובה. שימו לב, היא פשוטה מצד הקדוש ברוך הוא לקבל בתשובה. כי עד עתה נתחשכו בעוונותיהם כאוהלי קדר. ועתה שחזרו בתשובה, קיבלו ענבה, הם כיריות שלמה. משום שאברהם נתעורר בעולם, שהוא ימינו של המלך, דהיינו חסד. איך אברהם נתעורר בעולם? על ידי יעקב שהלך לקו ימין ועורר בעולם את האמונה. אמונה כנגד עבודה זרה אצל לבן. אז יכול היה להפוך את אוהלי קדר ליריעות שלמה. עוד צדי דלת. עוד צדי דלת. חיציך שנונים וכמו על אברהם, כד רדף בתר קולין ומלכין בלילה. כד התפלגו רחמין מדינה וכתל אין ומלכין, הדוד הכתיב,
כקש נידף קשתו ירדפה מעבור שלום, ונפנו כולו בידי. חצי חשנונים העמידו על אברהם כשרדף אחר כל אלו המלאכים בלילה. מתי בלילה? בחצות לילה. מה מיוחד בחצות? מתחלק הלילה בין דין לרחמים. כשנחלקו הרחמים מן הדין, דיינו בחצות לילה שחצי לילה א' הוא דין, חצי לילה ב' הוא רחמים, והרג כל אלו המלאכים. זה שכתוב, כקש נידף קשתו, ירדפם יעבור שלום, וכולם נפלו בידו. כל בחינות הדין, כל אלו המלאכים, ששולטים מצד הסתרא אחרא, נפלו בידו של אברהם אבינו, ביד האמונה, ביד אברהם אבינו שבכל אחד מאיתנו. אפשר להביס את האויבים, את מה שמולך עלינו מצד הדין הקשה בחצי הלילה הראשון. לא מדובר על זמן גשמי, או צדיה. עוד צד יאי, אבל תחזר, אז הדמילה חיציך שינונים, אינון חיצים באבנה בליסטראות. דדנת אלמין, באינון מן הקרבה. דמלכה, דפקיד בידה דמטרוניתה, ואינון חיצים לקודש הברכוש, שנונים ודאי בחולה, מסיטרה דיום התניין, הסיטרה דיצחק. בגין דמיני נפק דינה לחייבי על ימי דען יתרון. אבל בואו, סוד הדבר, חיציך שינונים, אלו הם חיצים ואבנה בליסטראות. שהמלכות דנה העולם בכלי מלחמה אלו. שהמלך הפקיד בידי המלכה. דהיינו מבחינת דין. זה מה שכתב בעל הסולם, יש מלכות שמיים ומלכות הארץ. מלכות שמיים היא בדין. למה היא כל כך דין? מכיוון שהיא אומרת ומגלה את האמת לאדם. וזה דין לאדם שלא רוצה ללכת בדרך של אמת. והתכלית של האדם מכריחה את האדם. אז נתן לה המלך, הפקיד בידה, את אותם בליסטאות, אותם חצים שנונים. וחציים אלו של הקדוש ברוך הוא, ודאי שנונים הם לגמרי. מצד היום השני של מעשה בראשית, שהוא צד יצחק. דהיינו צד השמאל, מבחינת גבורה. משום שממנו יוצא הדין לרשעים לדון אותם. הן מצד הזכר והן מצד הנקבה. עוד צד יבר, תקרא גם את צד יזיין, בבקשה. עוד צד יבר, ואל דם אם תחתיך יפלו בלמד בית. אומן הוא דרגה דה פילון, דרגה דה יקרה למד בית. דה התמנה על עובדין דה אלמה ודנטלון על דה אינון אויבי המלך. עוד צד יזיין, לקבל דה אל תראו נשעני שחחורת מי טעמה, בגין דה התלבשנה בדינה למידן אלמה. ואמרת לבנה דה קריבין לגו ביתה, אל תראו נשעני. ודאי השתדלתון באורייתא דיעביד לחון, לא תדחלון ולא תשתדלון גרמון לי. לבני מין אחרו בי למיתר לאומין דעלמא בגיני חון דתתבדרון תאמן. ואל די תארו אי דינא התגזר על ישראל קודשא ברוך הוא נחית לה על שער ומין. כד אדרן ישראל בתיובתא ואי לאדרן נחתין בין שער ומין ואכלין לון גרמא ובישרה. עוד צד יבב, ועל זה עמים תחתיך יפלו בלב. בלמד ב' שואל מי היא המדרגה שהיא פילתם? היא המדרגה הנקראת לב. למה היא מפילה אותם? שהיא המלכות שנתמנתה על מעשה העולם ודנה אותם על שהם אויבי המלך. הם לא, מה זה אויבי המלך? הם לא רוצים שמלכו של עולם ישלוט בעולם, הם רוצים שמלכות הארץ תשלוט בעולם. דיין הם רוצים שהרצון שלהם שנקרא ארץ ישלוט בעולם. למה? כי הם עמי הארץ. עמי הארץ כל הנפש שלהם תמונה בארציות. עוד צד יזיין, וכנגד פסוק זה, הוא הפסוק שבשיר השירים. אל תראו לי שאני שחרחורת, מהו הטעם? נכון, אני שחרחורת, אני פועלת בדין עכשיו כלפי הרשעים אבל. אז אל תראו לי שאני שחרחורת, משום שהתלבשתי
אומרת המלכות בדין לדון את העולם, אז היא נבחנת לשחרחורת, ואומרת לבניה הקרבים אליה, לתוך הבית, אל תראו לי שאני שחרחורת, יכול להיות שזה ככה נראה לרשעים. ודאי אם עסקתם בתורה שנתתי לכם, אל תיראו. אני לא שחרחורת כלפיכם. אם אתם הולכים בדרך תורה, אני להפך. אתם תראו כמה אני יפה. ואם לא עסקתם, עסקתם בעניינים רק הפרטיים שלכם, בענייני העולם הזה, אז תגרמו לי אשר בני אמי נחרו בי. לנטור בשבילכם את אומות העולם שתתפזרו שם. אז מה אני עושה? אני פוגמת באומות העולם שאתם תתפזרו שם. ואתם תצאו בגלות, אם לא עסקתם בתורה. ועל זה העירו אם נגזר דין על ישראל. כשחזרו בתשובה, הקדוש ברוך הוא מוריד אותו הדין על אומות אחרות. ואם אינם חוזרים חס ושלום, אז הם יורדים בין האומות. והם אוכלים אותם עצם ובשר. מה זה אוכלים אותם עצם ובשר? אלא רוצה לומר, שאם אינם חוזרים בתשובה, עם ישראל חס ושלום, אז הם מתבוללים ומקבלים את תורות אומות העולם, ובזה הם אוכלים אותם, בכך שהם עוזבים תורת ישראל חס ושלום. בואו נראה עוד שני פירושים אחרים, עוד צד אחד. עוד צד אחד, דבר אחר, בלב אויבי המלך, דה אברהם, דה התמנה מלכה על אלמה, וכל אומי נסתכמו עלוי למאה ומלכה עליון, בעמק שווה, וכל סנוי לילה כתילת לון. פירוש אחר, בלב אויבי המלך, זהו אברהם, שנתמנה מלך על העולם. כאשר ניצח את המלכים, וכל אומות העולם הסכימו שיהיה מלך עליהם, בעמק שווה. ואת כל שונה ברג, הלילה שהוא המלכות. למה? כי הוא עסק בתורת השם. זה מה שעניין אותו. זאת אומרת שאדם הולך בדרך של אמונה, בדרך של ענווה, כמו משה רבנו, כמו אברהם אבינו, כמו יעקב עם לאה, אז כל האומות ממליכים אותו למלך. ואת כל שונאיו, מה שמרחיק אותו מהשם, הוא הורג בלילה הזה. עוד צדיתת. עוד צדיתת. דבר אחר, חיציך שנונים, דיינו זמינים למאב הדינה. עמים תחתיך יפלו, אילם דעת ומסיטרה דשאר אמין, תחתיך יפלו, סיטרה דנחש. כדאו, שלובה דסיטרה דצפון, יתר עלה, יהיו נפיל בעמק ים העילאה, ויתבר חילה. וחד חילה יתבר, חילה דשאר אמין יתבר. בגין דיינו נויבי המלך, מה עם מלך די ישראל, מלכה בכולה. פירוש אחר, חציך השנונים, היינו אותם המוכנים לעשות דין, נקראים חצים. עמים תחתיך יפלו, היינו אלה הבאים מצד העמים האחרים, תחתיך יפלו שהם צד של הנחש. כשאותה שלבת מצד צפון, דהיינו הדינים, זה קו שמאל, מתעורר עליו, על הנחש, אז הוא נופל בעמק הים העליון, וכוחו נשבר. וכשכוחו נשבר, נשבר הכוח של העמים האחרים, משום שהם אויבי המלך. מי הוא המלך? זהו ישראל, דהיינו זירנפין, שהוא מלך על הכל, דהיינו על כל נשמות הצדיקים. קראנו גם לבין המלך, אבל היא מלך מצד זירנפין ומלכות, בתוך עולם הצילות, על בחינת זון. אבל מלך על בחינת נשמות הצדיקים, זה זירנפין, והמלכה היא המלכות. כן. אבל מה זה אומר שהדינים של קו שמאל מתעוררים על הנחש? שגם בקדושה יש ימין ושמאל. ולעיתים תלמיד חכם צריך להיות עם דינים, ולא תמיד לומר, אני טוב לכולם. יש מצב שבו צריך להתנהג בדין, שזה בקו שמאל. בקו שמאל חזק והם מתעוררים,
אותם דינים כדי לעשות דינים בעולם. ויש בני אדם שמתוך יפיפות הנפש המזויפת, הם רוצים להיות טובים לכולם, אבל גם לרגשות הלא נכונים שלהם, כשהם הולכים בדרך זו של ריגוש לא נכון, אז יש פה טעות גדולה בדרך, והם מגיעים למצב שהם במקום ללכת בדרך של צדיקים, אז הם הולכים בדרך לא של צדיקים, למרות שכוונתם טובה. לכן תלמיד חכם צריך להיות קשה כברזל, וצריך להצליח עם הדינים שלו לגבור גם על אותם רגשות, שגם לא ירחם על עצמו כשמרגיש לא כל כך טוב. שלא יותר מדי יהיה עסוק גם אם קצת כואב לו, כי הוא לא העניין. העניין הוא הכלל. הפלא הוא שיהיה לו הרבה יותר טוב אם הוא ככה יחשוב. גם לפרטיות שלו יהיה יותר טוב. אבל לא צריך לעשות זה בגלל שלפרטיות שלו יהיה יותר טוב. שאלות חזרה. שאלה ראשונה, מה גורם לזירנפין להיקרא או ללבוש הוד והדר? יוני, ראיתי את השאלה שלך, אנחנו נענה עליה בשיעור הבא, בעזרת השם, בהשקפה. מי מהתבל בת מטרד מצד החוכמה? ומצד ההשקפה? ומצד עבודת השם? ומה היחס שלה אל הדר. מתי נקראת, שאלה הבאה, מתי נקראת המלכות שחורה ומתי נווה? ומי יכול לראות אותה שהיא שחורה ויחד עם זאת נווה? שאמרה להם, אל תראוני שאני שחרחורת. שאלה הבאה, כיצד ענווה וצדק קשורים ללאה ורחל? הסבר גם דרך הכתוב עקב ענווה יראת השם. שאלה הבאה, מהו סוד מחשוף הלבן על המקלות שהשתמש בו יעקב? מתי, שאלה במתי, חוזר הכל להיות כיריות שלמה ממצב קודם של אוהלי קידר. עד כאן היום, תודה רבה.